כיוון לצד של ורזיה, אז קודם כל אנחנו נמצאים בבית הפעמון, צד שמאל שלנו זה בית הפעמון. זה מבנה שנבנה מאוחר יותר, כאשר המקום מתחדש, והוא משמש בעיקר, ראיתם, היה רכבת קצת שני שלו להעלאת מסעות. יש לנו פה בתוך המבנה, בתוך הקומפלקס הזה, באזור ההוא, יש לנו מנזר פעיל, ויש פה... יש מנזר פעיל? שחיים, ואנחנו נגיע אליהם בהמשך. ורזיה, אמרנו שזה היה קיצב קטן, למה פה דווקא? לא, אבל למה פה? איפה אנחנו יושבים? מה אמרנו של הדבר הזה? זה חלק מדרך המשי. בואכה טורקיה, חברים. זאת אומרת, זה קצה הממלכה בהתחיה. ולכן צריך להגנה גם מהטורקים, אבל תמר מתחילה להבין שהמונגולים הולכים גם לסכן אותה. ולכן היא בונה פה את העיר הזאת. עכשיו, העיר הזאת, אתם עכשיו רואים משהו שנורא מטעה ברמת הראייה. כי... תחשבו על זה שרוב המערות האלו לא היו חשופות. כל זה היה בתוך ההר. כל זה היה מכוסה. הייתה פה רעידת אדמה גדולה ב-1283 שחשפה חלק גדול מהמערות. אבל עד אז הכל היה בפנים. אנחנו מדברים על עיר של 6,000 מערות. 6,000 מערות זה לא מערות, 6,000 חדרים. של העיר הזאת בשיא גודלה חיו פה 50,000 איש. כאשר בין כל החדרים יש מעברים, יש חיבורים, יש לנו פה מעיין נובע, אנחנו נראה את המעיין, יש מעיין שנובע למים, יש פה דרכי מסתור, יש פה יין, איפה הם עשו גם יין, יש לנו מקומות שגידלו אפילו טרסות, זאת אומרת 50,000 איש חיו פה מתחת לאדמה, שאם היית הולך למטה בנחל... מה זה? בקיצור, כמו זה. כמו הער הזה. כמו שבשזה... לא, אנחנו מכל הם עמדנו למטה איפה שהמכוניות, אתם רואים שם המכוניות? כן. והראיתי לכם, זה במקומות, אתם יכולים לראות שפה בפנים, גם כן יש לנו עדיין חדרים שלא נפרצו ולא נפתחו. אנחנו ניכנס פנימה ונראה את זה. מעבר למקום הזה, יש לנו פה בפנים כנסייה. כנסייה מאוד חשובה, שזו אחת הכנסיות היחידות, שיש לנו ציור של תמר, תכף נראה, המעיה שלפני 6-7 חודשים או 5 חודשים היא נשרפה על ידי מאמינים והיא כרגע בשיפוצים, אני לא יודע מה הסטטוס שלה, תכף אנחנו נגיע ואנחנו נראה. מה? לא, הם הדליקו נרות והנרות, בגלל הנרות היא נשרפה. בסך הכל האתר הזה עבר, הוא אתר שהוא מוגדר על ידי אונסקו כמובן, אתר לשחרור. הוא עבר הדמיה תלת ממדית של כל האתר שהם הולכים לעשות, לעשות פה איזושהי הדמיה מאוד מיוחדת של האתר. עכשיו תאורה, המקום הוא 4 בלילה כמובן. מבחינת הגיאורגים זה המקום הכי חשוב שמקושר לתמר. כי פה תמר, האגדה מספרת דרך אגב שלתמר היו פה 365 חדרים. כל יום היא ישנה בחדר אחר, שמא מישהו יתנקש בחייה. לגבי תמר עצמה יש הרבה סיפורים שאחרי ששוטה עזב אותה, אני אספר את זה, חלק מהאגדות מספרות שהיה לה הרבה מאוד מאהבים וכל לילה היה לה מאהב אחר, וחלק מהאנשים אומרים שלמעשה היא קדושה, למעשה לאחר מותה היא הוגדרה כסנט תמר, תמר הקדושה. מה? היא מתה מזקנה, כן. היא מתה מוות טבעי, מזקנה. היא מתה מוות טבעי, מזקנה, לא מהרעלה ולא משום דבר. אז אמרתי, יש לנו פה מערכת של תעלות, אנחנו נתחיל לטייל, נראה בפנים. נקווה שהתאורה בפנים עובדת, כי אני לא רואה שהבאתם פנסים. יש.